הילדים שלנו צריכים לדעת מאיפה בא האוכל שלנו. אין לנו ספק שברגע שנגיע למשרד החינוך, אנשים יפסיקו לצרוך מוצרים מהחי. כמעט כל אנשים לא רוצים שבעלי החיים ייפגעו. פשוט לא עושים את הקשר בין מה שהם אוכלים למה שקורה לבעלי החיים. אני חושבת שמה שאנחנו צריכים זה ליצור חינוך לחמלה. בגן למשל עושים שטיפת מוח, כלב חי במילונה, פרה חיה ברפת. זה ממש לא נכון, הכלב לא חי במילונה, הוא חי בבית, הפרה חיה בטבע. הילדות שלנו הם היו החברים הכי טובים שלנו. באיזשהו שלב אנחנו הפכנו להיות האויבים הכי גדולים שלהם. לא ידעתי באמת עד כמה התעשייה הזאת אכזרית, וברגע שהבנתי את המשמעות של תעשיית החלב ותעשיית הביצים, זה היה לי ברור לגמרי שאני לא יכולה להמשיך לאכול לא חלב ולא ביצים. מגיל קטן מתכנתים אותנו שיש הבדל גדול בין הפרה שאנחנו רואים באחו ומלטפים אותה, לבין ההמבורגר הקפוא שנמצא בסופר. יש כל מיני פרסומות כאלה של תרנגול שעושה ככה, שהוא מבסוט. לא. היום מלמדים אותם שהפרה נותנת לנו חלב, ושהכבשה נותנת לנו צמר, ושהתרנגולת נותנת לנו ביצים. הם לא נותנים לנו שום דבר. אנחנו פשוט לוקחים מהם. ילדים שיודעים שהשניצל שלהם בא מתרנגולת לא רוצים לאכול שניצל. צדק וגם לאכול, מי שאף אחד יסבול! עצור! צהר עצור! עשית לרעת הטבע! עצור! אני צועד למען מי שצריך שיצעדו בשבילו. זה יכול להיות בן אדם חולה או נזקק או נכה או תרנגול. המשוואה מאוד פשוטה, אפשר לאכול מוצרים שפוגעים והורגים בעלי חיים, אפשר לאכול מוצרים שלא. כל מה שצריך לעשות, כשאתה נמצא בסופר, קח את המוצר שלא פוגע, לעומת המוצר שפוגע. אנחנו רוצים להתחיל במיצה הגדול ביותר שנעשה כאן בארץ. כשאני אתן לכם סימן, יש פה כמה אנשים שבאמת שעומדים על דפים אדומים גם, כולם מתבקשים להרים מעל הראש. ריבונות! כולם להרים!